נכון. לפני 3 שנים, הבן שלי חזר מהגן ואומר לי, אמא, אני לא רוצה ללכת לגן. אני לא רוצה. טוב, כאמא, את חושבת ש... בסדר, קצת קשה לו, לא טוב לו. את בכלל לא מעלה השערה שאולי זה קשור לצבע. ועוד יום, ועוד יום, וזה חוזר. החלטתי שאני הולכת ומשוחחת עם הגננת, כי הילד מתלונן והוא לא רוצה ללכת לגן. ואני ככה צהריים, אומרת לה, תשמעי, אני רוצה לדבר איתך. מה קורה עם הבן שלי? הוא לא רוצה לבוא לגן, קשה לו. והגננת לוקחת אותי לצד, ותקשיבו, זה אשת חינוך, גננת בישראל, מספר שנים, ופשוט אומרת לי במילים האלה, אני לא יודעת איך להגיד לך, אבל זה קשור לצבע. זה קשור לצבע. אני, אישה שחורה, ממוצא אתיופי, סיימתי לימודי תואר. שומעת דבר כזה? הייתי בהלם. עכשיו אתם יכולים לחשוב, מה באמת? מה לא חווית את זה? כאישה? שחורה? כסטודנטי? בחברה הישראלית לא חווית את זה? אז אני רוצה להגיד לכם, אני לא כל כך חוויתי את זה על עצמי. לא חוויתי את זה כל כך על עצמי, כי אני טיפוס יותר אמביציוני, טיפוס שמוכיח את עצמו, משתלב. לא חוויתי את זה באופן מאוד מאוד ישיר, אבל זה בא לי בבום עם הילד שלי. אני שומעת את זה, ואני פשוט לא יודעת מה לעשות. אני עובדת, בעלי עובד, מה אני עושה? קשה לו בצהרון, מה עושים? חזרתי הביתה, שוחחתי עם בעלי, אשר, תקשיב, אני באמת לא רוצה לגן, מה אנחנו עושים? איך מתמודדים עם זה? הוא הילד האתיופי היחיד בגן, זה ישו, בוא נגיד, יותר נוטה לבנדיני, עיניים כחולות, מה אנחנו עושים עם זה? אז הדבר השני בעצם שעשיתי זה הלכתי להתייעץ עם אשת חינוך שאני מאוד מאוד מעריכה. היא אומרת לי, יש לי תור בירושלים ב8 בבוקר, את מגיעה? זה היה לפני פסח, לפני ניקיונות וזה. אמרתי לה, בטח שאני מגיעה. 8:00 הייתי בירושלים. אני ככה משתפת אותה בדילמה, גם כאימא, לא רק כמישהי שחובה את זה באופן הישיר. מה אני עושה כאימא? מה אני עושה מול הזוגיות שלי? אנחנו אנשים שונים, אני שחורה, בעלי לבן. איך אנחנו מתמודדים עם התא המשפחתי? יש לנו 3 ילדים. איך מתמודדים עם זה? ואז היא שואלת אותי שאלה. היא אומרת לי, ואיך את מתמודדת עם הצבע שלך? את מקבלת את עצמך? עם השאלה הזאת חזרתי הביתה. ואני רוצה להיות כנה איתכם, כי רק מתוך כנות אני מדברת איתכם. למדתי בזכות הבן שלנו לקבל את הצבע שלי. להתעסק עם גזענות בכיתה זו בחירה. עכשיו, זה לא סתם בחירה, זו בחירה בעיניי מאוד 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 אמיצה. היא קודם כל אומרת, אנחנו לא פוסט-מודרניים כאלה, בסדר? לא כל זה, אנחנו מחנכים לפלורליזם, אנחנו מכבדים כל דעה שיש בכיתה, אבל אנחנו אומרים שאנחנו מחנכים לאהבת האדם באשר הוא אדם. אני מכיר הרבה מאוד אנשי חינוך מדהימים, שבשם ככה הפוסט-מודרניות הזאת ומה שיש בכל ילד ומה שיש זה, אנחנו מוותרים על אחד הדברים הכי חשובים שיש, וזה להגיד לעצמנו באופן ברור שאנחנו מחנכים לאהבת האדם. והדבר השני שזה אומר מה לא לעשות, זה להתמודד. זה להתמודד עם המוות לערבים שאתה תפתח איזה נושא ומישהו ככה יעלה גם בכיתה, וזה להתמודד עם האוהד של ביתר שיגיד, כן, אני דווקא חושב שביתר תאורה לאט זה רעיון לא כל כך גרוע. מה לעשות? אנחנו קבוצה של יהודים, 70 שנה אנחנו קבוצה של יהודים, מה עכשיו אתה עושה את זה? וכן, וזה אומר שאנחנו בוחרים לעשות את ההתמודדות הזאת. עכשיו, ההתמודדות הזאת היא התמודדות שבדרך כלל כשמדברים עליה ככה בשיח מבחוץ, על מה שקורה מחוץ לכיתה, כולם אוהבים לסנות הילדים הגזענים. החיילים שבירושלים, קראתם את זה, באמת, בא לך לסנות את הילדים האלה. כאילו, אתה שומע מה הם אומרים, ורוב הציבור, וכולנו אומרים את האמירות האלה כל הזמן, די לגזענות, לא לזה, אסור לאפשר את הדבר הזה, וכולם מדברים על לסנות את עצם המקום שמנו מגיע השורש של התופעה. אבל מי זה הילדים האלה ולמה הם גזענים? באמת, למה הם גזענים? הילדים האלה, הילדים הגזענים שיושבים אצל כל אחד מאיתנו בכיתות, הם קורבנות, הרבה פעמים לא פחות. הם ילדים שמונעים מפחד, מפחד עמוק למי ששונה מהם, מפחד עמוק מאוד, ואנחנו צריכים לבוא ולדעת ולהכיר בזה, והם ילדים שהזהות האמיתית שלהם מבוססת על שלילת האחר.
המקום שלי עם גזענות דווקא התחיל מגיל, או הכניסה לנושא הזה בכלל, התחיל מגיל 7. אז כשחליתי במחלת דם, באנמיה קשה מאוד, שהצטרכה הרבה ימי אשפוז ובילוי בבית חולים. וזה הזדמן עם האינתיפאדה הראשונה, אז עם תשברו לעם את העצמות של רבין. ובהתחלה, עוד לפני שנחשפתי לעניין הזה, הרי כל הרופאים כמעט שטיפלו בי וזכיתי להמון תשומת לב ואפילו אהבה גדולה מצדם ומצד הצוות הרפואי והאחיות, שעזרו לי גם להמשיך ולחיות בעצם. אז נורא הייתי נמצא במין בועה כזו, שהרגשתי שכולם אוהבים את כולם בבית חולים. עד שראיתי יום את הכעס בעיניו של אבא, אז כשראה בטלוויזיה את התמונה של החיילים ששוברים לשני צעירים שם, שמתנפלים עליהם ושוברים להם את העצמות. ואז פתאום אני התחלתי לפחד. אני פעם פחדתי שהרופא מתקרב אליי ונוגע בי. עד אבא לא ממש, וההורים בכלל לא ממש ניסו להסביר או לכוון, פשוט עזבו אותי ככה לצמוח כמו תפוח על עץ. ועד שהגעתי למסקנה שבעצם זה אלה יהודים מסוג אחר, מי שנמצאים בבית חולים, כן? זה היהודים אחרים. ועד שיום אחד הגעתי, הייתי נדמה לי בן 11, ואז נודע לי שאותו רופא שמטפל בי כל הזמן נמצא במילואים, או נפל דבר. הוא נמצא במילואים, אז הוא בעצם מהחבורה האלה ששוברים את העצמות. ואז עם הזמן התחלתי לפלס, לפקס את העניינים ולפלס ביניהם, לשמור על עצמי בעצם, כן? להגיע למין שבוי משקל שאני יכול להמשיך ולחיות, כן? בסופו של דבר אלה אנשים ששומרים על החיים שלי. גם אם אני חש בעיקרון פחד ולא שנאה. עד שיום אחד, באשפוז נוסף, זה היו המון אשפוזים, כן? אל תתארו לעצמכם כמה. נהייתי נער, התבגרתי, התחלתי לגבש מחשבות, דעות, אידיאולוגיות. והייתי במחלקת ילדים, וילד שאושפז לידי, ילד יהודי שרצה לצאת החוצה. ואז אמא שלו, שכנעה אותו שלא לצאת בגלל שיש ערבים בחוץ. אז הבנתי, אופה, טוב, כולם מפחדים מכולם פה. יופי, אני לא לבד. ואז הגעתי למסקנה שגזענות היא מונעת מפחד. זה הדבר העיקרי שמצמיח גזענות. בכל דבר, לדעתי, שאתה מקבל, תעשה עם זה. תכתוב את זה, תשאיר את זה, תרקוד את זה, תשפיע. זה העצה הכי טובה שאני יכולה לתת לכם. להתחבר, להתחבר לחברה. חיבור. זה המשפט שלדעתי, אתה יכול לצאת מזה. להתחבר. כשאתה רוצה להתחבר, מתחברים אליך. ואני עם הצבע שלי, ואיך שאני דתייה, ואם את מצליחה להתחבר, אז כולם יכולים להתחבר. אנחנו היום נמצאים במערכת כזאת שהיא בפירוש מעודדת את המורים שלה לא להתמקד בשאלה הזאת כשאלה מוסרית, כשאלה שדנה ברוח האדם, כשאלה שיכולה לפתח חשיבה של סובלנות או שחשיבה קצת יותר גדולה, אלא אנחנו גורמים לו לרוץ בחומר ולגרום לילדים לשנן כמה שיותר. וזה נכון לגבי איך שמלמדים את מלחמת העולם, וזה נכון לגבי איך שמלמדים סוגיות מוסריות שקשורות בשואה, וזה נכון מאוד איך שמלמדים את מה היה במלחמת העצמאות. סבתא שלי בת 83, הייתה מורה כל החיים שלה, 30 ומשהו שנה. לא נראה לי שיש לה במגירה איזושהי רשימה של כמה תלמידים היא הגישה לבגרויות, אבל אני יודעת שממרום 83 שנותיה, היא זוכרת את הרגעים האלה שהיא הוציאה אנשים, אזרחים, יותר טובים, עם יותר שאלות ויותר אמירות ערכיות החוצה ממערכת החינוך. וזה נקודה שאני לוקחת למחשבה, על מה אני רוצה שתרומתי תהיה למערכת החינוך. אחד הדברים שאנחנו מוצאים איתם
נתקלים בהם כמחסומים להנחיל לתלמידים שלנו בתור ערבים, בבתי הספר, להילחם בגזענות בתוך החברה הערבית, זה כשאנחנו אותם מפנים אותם לנושאים האלה, אז הם ישר מתגוננים דרך זה שתראה למה שלא נדבר על הגזענות הישראלית כלפינו, ושהם רואים אותה באופן בוטה יותר. וזה לא סוד שהיום הסביבה שהילדים שלנו הולכים ונושמים וחיים ביום יום, היא סביבה שמלווה גזענות, כן, זה קורה בפוליטיקה הישראלית, זה קורה בלא מעט נאומים גם של חברי כנסת ושרים בממשלה, וזה קורה גם במשחק של ביתר ובהרבה מאוד דברים. אתה שואל אותי איך הכי טוב לשנות? באמת? בוא תהיה מורה, בוא תחנך ילדים לבית ספר, ובוא תעצב את הדור הבא של מדינת ישראל. אני באמת, אני לא אצלו לא בציניות ולא בזה, אם יש משהו שמסוגל לטפל בדברים כאלה, זה עובר דרך מערכת החינוך בישראל. וזה גם לשנות את מערכת החינוך בישראל, שגם היא לא חפה מזה. ואחר כך ננסה לאסוף פה את הנציג מכל קבוצה. זה האסון הגדול של המוחלשים. זאת אומרת, אני צריך קודם כל לערער על המקום הבטוח. זאת אומרת, הגר כחלק ממרקם חברתי גדול יותר. ובעצם זה גם לא להריש אותך, זה... הוא פשוט לא מזכיר את מי הוא רוצח. אנחנו מנסים לבנות עם, ועם חזק הוא עם שמכיל.